טלפתיה של אור ואגם. תנו להם כפיים. אוקיי. תרימו יד. אוקיי. תרימו רגל. גם אנחנו מחכים לתשובה שלך. אגם. אוקיי. אני אומרת 3, 4 ואתם אומרים את הזמרת האהובה עליכם. זמרת. 3, 4 אוקיי. תעשו פרצוף מצחיק. אוקיי, הבנו. תבחרו מספר מ-1 עד 10 באצבעות. בואו נראה קודם את שלו. אוקיי. אוקיי, איזה שאלה נעשה לכם? אוקיי. פרצוף לטלפון. אוקיי. אז סיימנו את אתגר הטלפתיה. סיבוב אתם רוצים? תעשו סיבוב, מה אכפת לי? 3, 4. אגם, תודה לאל. אוקיי, מדובר פה אחת רקדנית, אחת סתם משעממת. אוקיי. איזה עוד אתם רוצים? שם של זמר, אוקיי. רגע. אוקיי, נראה לי חשבתי. רגע. טוב, זה קל. 3, 4 עומר אדם. יפה. עוד שאלה. צבע. צבע אהוב. לא צבע. צבע פשוט. 3, 4 ורוד. מה אמרת? כאילו ורוד. פינק. אוקיי. אז סיימנו את אתגר הטלפתיה. לא, אין לי זמן. 3, 4 ביוש.